זוהרת. אנחנו מדליקים כבר 18 שנים מסורות. מסורות של מחאה, מסורות של תקווה, מסורות לגבי הדברים הרעים שאנחנו רואים בחברה הישראלית, ולגבי התקוות שלנו לעתיד בחברה הישראלית. למלכה אין בית, למלך אין כתר. וזה האירוע שבו אנחנו אומרים לכל אותם אנשי שטח, בואו, מגיע לכם, אנחנו רוצים להגיד עד כמה הדברים שאתם עושים חשובים. היום אני מאוד מאוד אשמח להדליק את המשואה בשם כל המלאכים של העמותה. המטרה של העמותה לסייע למשפחות פלסטיניות שיש להם ילדים חולים וחיים תחת כיבוש ועוני מאוד חונק. החיוך של הילד ומבט התודה של ההורים נותנים לנו את הכוח להמשיך ולאחוז בתקווה שלא הכל אבוד ושהשלום בהישג יד. אני מדליקה את המשואה הזאת לכבוד כל הפעילות והפעילים הפוליטיים שיום יום ממשיכים בהתנגדותם והתמודדותם עם המצב, ושיש בהם את האומץ לחצות את הקווים של הבדלנות, הלאומנות והייאוש, יוצרים מחשבות ובונים מציאות משותפת אחרת. ההכרה והאמפתיה שלנו מבטא דבר אחד בלבד, את הרצון והבחירה שלנו ליצור קהילת חיים החולקת כנות, כאב, יצירה ומאבק משותף למען